מגמדוב מורחקים. דקה 12, תקפה של נתן רוסלן לובסקי, מוסר את הכדור לעמוס מחייסי. מחייסי מקבל עכשיו מיישר למרכז, ואיתן פריינטה עם שער עצמי אומלל. 1-0 לנתניה. 3 דקות לסיום, הגנה שפתח תקווה מרחיקה את כדור הקרן הזה, מחייסי מגביה, מסירה לגלם, הכדור פנימה, הגנה שפתח תקווה עומדת, וילנר עובר את כהן ומגלגל, ומי מגיע אם לא? איתן פריינטה,